ונסיים בתרגיל פלנק על כיסא כאשר רגל אחת באוויר. תרגיל מצוין שעובד מאוד חזק על כל הבטן. אם קשה לכם לבצע את התרגיל פלנק, ניתן לשים את שתי הרגליים על הרצפה, תשימו אותם ברוחב הגן ותישארו ככה לאורך כל התרגיל. בואו נתחיל. נרים רגל אחת, נשים לב במהלך התרגיל שהגב ישר, בטן בפנים והרגליים ברוחב האגן. ומחליפים. ושוב אנחנו מחליפים, להרים את הרגל. ולהחליף עוד טיפה, אנחנו בחצי דקה אחרונה. יפה, ומחליפים. ו-12 שניות אחרונות, גב ישר, להישאר עם שתי הרגליים על הקרקע. עוד 5 שניות, 4, 3, 2, 1, ולעלות.